היי, לא ראיתי אתכם שם. אני תום יער, ואני הבן אדם הכי טוב שאתם מכירים. לא רק בגלל שאני עושה את הקמפיין הזה בהתנדבות, שזה וואו. וואו, גם בגלל שהמטרה של הקמפיין היא ממש טובה. עיגול לטובה, מכירים? עיגול לטובה לוקחים את הפרש האגורות שלכם מכל קנייה, ונותנים אותו לעמותה. עיגול לטובה פשוט הופכים את כל הקניות המיותרות שלכם למעשה טוב. ותירשמו, זה לוקח ממש כמה שניות. בממוצע זה גם יצא לכם משהו כמו 4 שקלים בחודש. וככה, תוכלו להמשיך להתנסה על כולם. איזה אנשים טובים אתם, בדיוק כמוני. עיגול לטובה. שימו פה משהו.